בינתיים במחנה. מטיילים עם קצת טאקוס. ארנבים, שלום, הבאתי טאקוס. תראו את זה. אני מקווה שיביא הטאקוס לכולם. סטומפי? דרק? מישהו? מעניין. לפי החישובים שלי והעקבות האלה, הם הלכו לעומק היער לחפש אותי! אוי, לא! אני מוכרחה למצוא אותם לפני שיכניסו את עצמם לצרות! המערה של ביגפוט. סתם, מערה. כנסי ראשונה. אני לא נכנסת ראשונה, אתה ראשון. זה ביגפוט. אוי לא. וואו, לזה אני קוראת צוק שיתוק. אני מקווה שדוקטור אנבל תופיע בקרוב.